הנה עוד הפעם בשכונה שלי. וואו, תראו. הנה הוא פה. הנה הטיל, היא מלא. רבית! וואליה. אמרתי לכם, זה ליד הבית שלי, אני הרגשתי. תראו את המכוניות. רבית, ביי! תראו את הבניינים. אשקלון. וזהו, זה לתת לך לפעם לעשות חברים, איפה אתה איבי? פה נפל. תיזהרו, חבר'ה, תזוזו אחורה. יש פה דליפת דלק. תזוזו מכאן.